Safta. לא, אני לא באה איתך. מה לא באה איתי? סבתא, עד ששכנעת את אימא לבוא איתנו והלכתי, קניתי נרות נשמה, את אומרת לי שאת לא באה? אני עם המשפחה של סבא שלך, אני גמרתי לפני 40 שנה. לא רוצה לראות אותם עוד הפעם. לא מחממים אותו רק פעמיים. 10 שקל לפחות להביא לי בשביל אוטובוס יש לך? להגיע חשמונה. חשמומה? חשבון ארנונה, חשמל, מים, גז, בזק וחוט. אין לי כסף לשלם כרגע. אז תמצא דרך אחרת להביא לי את הכסף, בטלן. אז אתה נהיה את הנצלן כמו כל המשפחה שלך. רוצה מסאז'? ברגליים. לא, לא, רק לא ברגליים. שלום. בסדר, ברגליים. אבל בתנאי אחד. את באה איתי עכשיו לבית קברות. וואו. אבל אני משעמם, אני חוזרת הביתה.